צבעים וחברים, כתבה ריקי זקן. דנה אמרה, צהוב הוא הצבע היפה מכולם. אורי לא הסכים איתה, קרא לדנה מבולבלת. כי רק את הצבע הכחול אורי אוהב. לפתע נכנסה לורד, ורודות לחייה, ורודה שמלתה. הצבע הוורוד הוא הצבע המושלם, אמרה ורד לכולם. גל לא הסכים, בעיניו רק ירוק, הוא צבע מקסים. ירוק של גבעול, ירוקים העצים. שלי אמרה, אבל מה, הקלנית היא אדומה. כזו חייכנית, אדום הוא היפה מכל הצבעים, אמרה שלי. מה עושים? איך מחליטים? איזה צבע אנחנו הכי אוהבים? צהוב של שמש או אדום של חיפושית? ירוק של דשא או הכחול של השמיים? כל העננים לבנים, אמר בנימין, וכל הילדים התבוננו מעלה. הצבעים מחוברים בשרשרת של קשת בענן. קשת מתפרצת בין קרן שמש, בין מטר, מעליה צליל מיתר. עם כל צבעי הקשת אני מאושר.